מפחיד או מסתבך, אני באה אליכם, אני באה אליכם. האוטו שט על פני הכביש, כנראה גם הוא מרגיש, אני באה אליכם, אני באה אליכם. אבא יגיד, הגיעה הנסיכה, אמא ברגע מוארת משמחה. ילדה שלנו קמה, התגעגענו, חכים מעט ילדה שלי, לפני שתגדלי. ילדה שלנו קמה, התגעגענו, חכים מעט ילדה שלי, לפני שתגדלי. ילדה קצרה על שביל ארוך, לא תעצור לסגור השרוך, אני רצה אליכם, אני רצה אליכם. והסיפור על הלשון, אף וכבר נכנס ראשון, אני רצה אליכם.